תושבי קיסריה, שלום רב לכם. ביום ראשון בערב בשעה 8 אנחנו פוגשים את איילת שקד, שרת המשפטים וממקימי הימין החדש. כן, כן, היא לא מתראיינת, אבל היא כן מגיעה לקיסריה כדי לדבר איתכם ולהגיד לכם מה היא מתכננת במפלגה החדשה שלה. וכמובן נדבר גם על שלטון החוק ועל הדמוקרטיה, ויהיה פאנל עם חברי כנסת וחברות כנסת וגם הרב גלעד קריב. בקיצור, לא כדאי לכם לפספס. אם לא קניתם כרטיסים, כנסו לאתר עכשיו, רכשו כרטיסים, כי ביום ראשון, רק אצלנו בזירה בקיסריה, שרת המשפטים איילת שקד מגיעה כדי לשבור שתיקה. אל תפספסו.